שלום לכולם, בפרשה הקודמת דיברנו על המגדף. הסברנו שהמגדף רוצה לדלג שלבים ולהיות שייך לעם ישראל וללכת אחרי אמא שלו ולהתעלם מהיסוד של אבא שלו ולהגיד מה זה משנה, באיזשהו מקום אני שייך, לעתיד לבוא הכל יהיה בסדר, כבר עכשיו הכל בסדר. אמרנו שהמגדף זה מלשון עקירה של הגדפין, הגדפין זה הכנפיים. יש כנף של יראה וכנף של אהבה, זה מה שמרים אותנו מתוך המציאות, מרים אותנו למעלה, ליסוד הנעלם של המציאות, אבל אי אפשר בלי יראה ואהבה, ומי שרוצה לדלג מהזה, להגיד, זה לא חשוב, בוא ניגש ישר לתכלס, זה לא עובד ככה, ולכן הוא מגדף, כלומר הוא מוציא את הכנפיים, גדפין בארמית זה כנפיים, וכל כנף בפני עצמה היא גידוף, כי היא לא מספיקה, היא לא הכל, היא רק אמצעי, והוא רוצה להתעלם מהאמצעים, כמו משרש כך מגדף. זה מה שבפרשה הקודמת. הפרשה הזאת היא המשך של הפרשה הקודמת. מסביר רבית יעקב, הבן של מי השילוח, שנסמכה פרשת שמיטה וגם יובל לפרשה הקודמת, כדי לומר שבעצם הוא כפר בשמיטה ורצה את היובל. מה הכוונה? היובל הוא שחרור, הוא לא שייך לשום הכנה לפני זה. זה בא מהקדוש ברוך הוא וזהו. השמיטה קודמות לשש שנים, יש עמל גדול ואז מנוחה. זה מנוחה שנובעת מהעמל של האדם. על זה הוא רוצה לדלג. ויש פה הגדרה מאוד מאוד חשובה. אומר בית יעקב, שבגמרא, במסכת מגילה, כתוב ככה. אמר רב שפטי, אמר רב יוחנן, כל הקורא בלא נעימה ושונה בלא זמרה, רק שנייה, זה ברח לי, כל השונה בלי זמרה, ההמשך של זה, עליו הכתוב אומר, גם אני נתתי להם חוקים לא טובים. מה הכוונה חוקים לא טובים? כלומר, מצד אחד אומר, אב טענתם הוא אמת, יש פה עוד מישהו, לא משנה כרגע, זה באמת אמת, יש נקודת אמת במה שהמגדף אומר, באמת יש נקודה שלא קשורה לבחירה של האדם ולעשייה של האדם, יש נקודה מוחלטת. אבל זה לא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו. אם אתה קורא את הדברים, הייתי אומר, בוטות, אתה לא קורא, אתה שונה בלי נעימה, קורא בלי נעימה, ושונה בלי זמרה. כלומר, קורא את הדברים כמות שהם, אבל בלי הניגון שלהם, אז זה חוקים לא טובים בשבילך. זה חוקים, הכל נכון. לך תתווכח עם מישהו שמוכיח לך. אבל הוא לא מבין את הנעימה, את המנגינה של הדברים. וברגע שהוא לא מבין את הנעימה ואת הנגינה של הדברים, הכל נהפך לדין. זה ככה, אין הקשר, העולם נהיה חד ולא עגול. אז אני שוב חוזר על ההגדרה, כל הקורא בלי נעימה ושונה בלי זמרה, עליו הכתוב אומר, גם אני נתתי להם חוקים לא טובים. זה בכל דבר ככה. צריך לדעת שאפשר לכתוב, אפשר לומר, השאלה מה הניגון של הדבר, מה התורה שבעל פה של הדבר, מה המנגינה שהדבר נאמר. אפשר לומר המון דברים. השאלה כמעט, אני חושב, כל דבר אפשר לומר, גם דברים קשים, השאלה איך זה נאמר. השאלה למה אתה מתכוון. וכל זה יהיה רק בטון. האיך זה האיכות, זה הניגון של הדבר. וכל האנשים שרוצים להגיע, לדלג דילוגים, ולהגיע ישר לאמת, ומידתם מידת דין, זה באמת החוקים. אבל הם לא הבינו את הניגון של הדבר ואת הנעימה של הדבר. אז בעזרת השם שנדע לא להיות המגדפים, כי המגדף משתמש ומקלל. במקום להשתמש בקול שלו לשירה ולזמרה ולראות את המוזיקה של הדבר, אומרים בשם הגר"א שלהבין את התורה צריך את המוזיקה של הדבר, ככה גם בית יעקב אומר, הנעימה של הדבר, הזמרה, אז הכל הופך לגידוף, כלומר, למציאות ערומה מדי, לא לבושה, לא עגולה. זה לא אומר שצריך לחפף בהלכות, אתה צריך להבין איך להשתמש בדברים, איך לפסוק. צריך לראות את הניגון של הדברים, את המנגינה, אפשר להוסיף שהתורה נקראת שירה. אז באמת שנדע שהמציאות כל כולה אומרת שירה, ומה שאנחנו רואים, צריך לדעת מה השירה שאומר לנו, ולא לשפוט אותו רק לפי ההגדרות המרובעות החיצוניות שלו. שבת שלום ועד כאן חלק ראשון
של הפרשה. בעזרת השם נשלח עוד חלק.